אוקיי, שלום צופים וצופות, אני ברק וזה גל, ואנחנו הולכים להראות לכם טריקים מצליחים עם קפיצות. יאללה, בוא נתחיל בגל. יאללה, תמשיך. גל, בוא תיקח את המצלמה. אל תיגע בכלום, אוקיי? מוכנים? זה סוג של פרקור. זה גל צ'יפרוט, אני ברק כהן. קודם כל יש לי, רק רגע גל, תעצור. קודם כל יש לי ערוץ ביוטיוב, קוראים לו ברק כהן, אני גיימר. זה אפס, לא רוצה לעלות איתי סרטונים, אז אולי מתישהו יעלה איתי, טוב? וקחו בחשבון שאני רוצה מייקראפט, אבל יש לי לאגים. גל, תמשיך. חכו שניהם קפים אליי. רגע. מה אמא? אפשר עוד מעט, אנחנו שנייה מעלים סרטון ליוטיוב. טוב, ביי. אוקיי, גל, תסיים אותי ואנחנו גומרים את הסרטון. למה? דף. לא חשוב, אחר כך נקה. רגע. גל, אחר כך תנקה את זה, אוקיי? אוקיי. בוא תצלם. אוקיי, יאללה, אנחנו גמרנו. רגע, אחרון. אנחנו גמרנו לו, גל, לא,